שלום. איך מגיעים לאהבת השם? לפני שעונים לשאלה איך מגיעים לאהבת השם, צריך להגדיר את המילה אהבת השם. אז יש שתי הגדרות אמיתיות. שתי מדרגות. כמבואר בספר של הנציב, שו"ת משיב דבר, א' מ' ד'. יש מדרגה ששייכת לכולנו, אנשים פשוטים. יש מדרגה ששייכת ליחידי יחידי. המדרגה ששייכת לכולנו, ואגב, השאלה איך מגיעים לאהבת השם היא שאלה טובה, כיוון שזו מצווה. ואהבת את השם אלוקיך. אם זה מצווה, חייבים. ואם זה מצווה, זה אפשרי. השם לא מצווה לנו דברים בלתי אפשריים. זה סתם התעללות. וכן, המדרגה הפשוטה ששייכת לכולנו, בכל לבך, בכל נפשך ובכל מודך. פירוש רש"י בשם חז"ל, בכל לבבך, ביצר הטוב וביצר הרע. כלומר, אם היצר הטוב אומר לי, תעשה את זה, זה טוב, אני עושה. אם היצר הרע אומר לי, תעשה את זה, זה רע, אני מתגבר על היצר הרע. אני הולך על פי היצר הטוב, ואני דוחה את היצר הרע. זה בכל לבך. ובכל נפשך, אפילו הוא נוטל את נפשך. במצבים מסוימים, צריך להיהרג על אהבת השם. תעבוד עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, אם לא הורגים אותך, תשתחווה לצלב. ובכל מאודיך, ובכל ממונך. אסור לעשות את זה, אז אני אפסיד כסף. אני אפסיד כסף. אני לא ארוויח כסף בדרכים אסורות, ואני אולי אפסיד כסף. כסף זה חשוב. אם כתוב בכל נפשך, קל וחומר בכל מודיך, בכל כספך, לא. כי יש אדם שממונו חביב עליו מגופו. לא בגלל שהוא קמצן, אלא בגלל שקשה מאוד להרוויח כסף. כסף לא צומח על העצים. אפילו יעקב אבינו חזר בלילה בשביל פחים קטנים, כי צדיקים, ממונם חביב עליהם מגופם. אם כן, זה מדרגה של כל אדם. להתגבר על יצר הרע, ללכת על פי יצר הטוב, להקריב חייו, להקריב ממונו. זה דבר שכל אחד חייב ויכול. איך מגיעים לזה? עוד לא הסברנו. אנחנו רק מגדירים מה זה ואהבת. יש אהבה ששייכת ליחידי יחידים. הוא אומר בגרמנית, ליבה, באנגלית, לאב, בעברית, אהבה רומנטית. אהבה רומנטית, הכוונה, אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק י', כל הזמן הוא מתגעגע אל השם, הוא חושב עליו, כמו שאדם מתגעגע לאשתו, הוא מאוהב באשתו, כמו שכתוב בשיר השירים,
שיר השירים, אומר הרמב״ם, זה אהבת אשתו. עזה כמוות אהבה. הוא מת עליה. וזה משל לאהבת השם. זה גם נכון, אהבת אשתו, כן. המשל נכון, והנמשל נכון, שניהם נכונים. זה אהבה רומנטית. זה יחידים. אחרי שאדם השלים את האהבה מדרגה א', הוא מגיע לאהבה מדרגה ב'. אבל קודם צריך מדרגה א', גם בין איש לאשתו. מה זה אוהב את אשתו? היא אומרת לו, בבקשה, אתה יכול לעשות לי טובה? בשמחה. יצר טוב. היא אומרת לו, אתה מוכן להפסיק את זה? זה מפריע לי. אתה מוכן להפסיק לעשן? זה מסריח לי, זה מציק לי. קשה לי, אבל אני עושה. בכל לבך ובכל נפשך, מקריב את חייו בשביל אשתו. זה לא נצרח בחיי יום יום, אבל זה יכול להיות. ובכל מודיך, בכל ממונך. בבקשה, תקנה לי נעליים. אבל אז אני לא אוכל לקנות לעצמי. טוב, אל תקנה, אני קונה לך נעליים. בכל ממונך, בכל אבך, בכל נפשך ובכל מודיך. גם אהבה בין איש לאשתו, גם אהבת השם, וזה מקביל, כי שיר השירים, אהבת אשתו, משל, אהבת השם. ויש אהבה רומנטית, הוא מתגעגע, הוא משוגע, הוא מטורף. באהבתו תשגה תמיד. שוגה, הוא... כן. מה זה רגש? זה יותר מרגש. זה גם רגש, אבל זה רגש עליון. יש רגש תחתון. אני מאוד מתרגש מהעוגה הזאת. זה רגש עליון. בגלל שזה לשם? בגלל שזה אידאלי. אז זה לא, זה רגש תחת. אצל עובדי עבודה זרה, כן. דברים פה, דברים. זה רגש עליון מאוד. געגועים עצומים אל השם. הוא לא מצליח להירדם. הביטיחה בלילה. מרוב געגועים לשם, הוא לא מצליח להירדם. חושב עליו תמיד. רבי אליעזר, היה כל כך, היה בשוק העליון של טבריה ועבר לשוק התחתון, מרוב געגועים שכח את המעיל, חזר לקח את המעיל, היה עקרב בפנים, מזל שלא נשך אותו. תבדוק אם יש עקרב. הוא לא יכול לבדוק, הראש שלו במקום אחר. אז זה לא בסדר, זה באמת לא בסדר. יכול לקרוא לו משהו, אבל זה לא הנושא. אמרתי שזה יחידים. אנחנו נדבר על דברים שהדור מוכשר לתשובה מאהבה. תשובה מאהבה זה עוד לא אומר שהוא מקיים מצוות אהבת השם. תשובה הוא עושה מאהבה. מה זה תשובה מאהבה? לעשות את הטוב, כי הטוב הוא טוב. אני מפסיק לגנוב כי זה לא טוב לגנוב. ותשובה מהירה. לגנוב, כי המשטר לך שלוש פעמים, פעם הרביעית אתה נכנס. זה תשובה מהירה. אני לא. זה באמת לא דבר טוב, לגנוב, זה טוב לגנוב. זה תשובה מאהבה. אבל נחזור לנושא שלנו. יש לו געגועים עצומים לשם. עד שהוא מתבלבל, שוכח את המעיל שלו. הרב קוק. היו לו כאלה געגועים.
היה ביפו ברחוב, הולך עם הרב חרלה. אמר, אני לא זוכר איפה אני גר. ולא נעים לו לשאול. סליחה, איפה אני גר? אני אתחבא מאחורי הקיר, ואתה תשאל, איפה גר הרב קוק? מרוב געגועים לשם. יום אחד הוא אמר, אני לא יכול להתפלל מנחה. אם אני מתפלל מנחה, אני מת מרוב געגועים לשם. אז הוא הלך אצל החקלאים, ברחובות, איך אתה מגדל זה, זה, דרך אגב, להתפלל מנחה. היה פעם שליח ציבור שהתפלל אצל אשכנזים בשבועות, הקדמות מילים ואחריות שוחר. כל כך התרגש, מת. זה יחידים, הדבר הזה. זה לא אנחנו, כן? איך הם מגיעים? מתוך המדרגה הראשונה. א', מתוך המדרגה הראשונה. ועוד משהו. עכשיו, איך מגיעים למדרגה הראשונה? כתוב בשמה. ויה, אם שמוע, שמה, ואהבת את השם אלוקיך, בכל אופך, בכל נפשך, ובכל מודיך, איך, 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 והיו הדברים האלה על לבבך. תלמד את זה, ושיננתם לבדיך. תלמד לילדים, ודיברת בם, תדבר על זה. מתי? בשבתך בביתך, ולדך בדרך, בשבחה ובקומך. כלומר, מתוך לימוד תורה. אני לומד תורה, אני מכיר את השם, אז אני מתאהב בשם. אני, חבר'ה, באתי מהצבא, קוראים לי רב סרן זה, אתם מתגייסים לצבא? לא. למה? מה, אנחנו פריירים? מוכנים להקשיב, כן. אסביר לכם מה זה צבא. אסביר, אסביר, אסביר. הבנתם, כן. מי רוצה להתגייס ירים אצבע? כולם. הוא הסביר מה זה צבא. בשביל מה צריך צבא? הם לא מבינים מה זה. אז הם לא מאוהבים בצבא. הוא מסביר, מאוהב, בצבא. יש לי בחורה בשבילך, לא רוצה. רגע, אתה מכיר אותה? לא. למה אתה לא רוצה? אידיוט. אני לא חשבתי על זה. תיפגש. נפגש? נו, מה אתה אומר? אני מאוד רוצה. זה לא מיד, עוד פגישה, עוד פגישה, עוד פגישה. הרבה פגישות. והיו הדברים האלה בהפכה. ושיננתם לבניך, ודיברת מה, ושבתך בביתך ולדך בדרך. אומר הרמב"ם בקיצור, ככל שידע, יאהב, יודע הרבה, אוהב הרבה. תלמד הרבה חומש, תלמד הרבה דברי חז"ל, ספרי אמונה, כל מיני, גם ספרי הלכה. כל פעם האהבה מתעצמת. כי אתה מכיר. איך זה הבדיחה? לא, קודם יש לא בדיחה. בהתחלה לא הכרתי אותך, לא אהבתי אותך. עכשיו שאני מכיר אותך, אני אוהב אותך. הבדיחה היא כזאת. בהתחלה לא הכרתי אותך, לא אהבתי אותך. עכשיו שאני מכיר אותך, אני שונא אותך. זה הבדיחה. אבל מכירים, אוהבים. אתה מכיר את האדם הזה? לא. תן לי לספר לך דברים עליו. משהו. אני אוהב אותו. אני אוהב אותו מאוד. לכן, אומר הרמב"ם, ככל שידע, יאהב. אז כדי לקיים בכל לבך, בכל נפשך, בכל מודיך, צריך לדעת דברים. פשוטים, שאנחנו יודעים. כדי להגיע לאהבה של יחידים,
אסור לדעת דברים עליונים מאוד, נשגבים מאוד. כן. אבל למה אז הרמב״ם אומר שהדרך לאהבה אותו זה שמתכונן בקריאה, בתורה, למה לא בתורה? לא, לא. הרמב״ם אומר שהתבונן במעשה השם. עכשיו, מה זה מעשה השם? בקריאה. אז הרמב״ם מסביר מה זה מעשה השם בספר המצוות. מצווה ב' או ג', מעשה השם, זה מה שמסופר בתורה. אמנם גם עכבר זה מעשה השם. תראה, עכבר זה יפה, זה אוהב את השם. אבל התורה שווה יותר מעכבר. התורה, הקדושה והמצוות והכל, זה שווה הרבה יותר. כל מה שמסופר בתורה זה הרבה יותר. אבל בי שזה לא שולל. קריאת שמה, ערבית, שחרית, לפני השמה, שתי ברכות. יוצא רוב ברכות שרוצה שלום, את הכל המהיר לארץ ולערים, דברים נפלאים בטבע. אחר כך שחלק שני, המוכר במו ישראל ואהבה, חוקים נתת לנו, תורה ומצוות וכו'. אז הטבע זה מעשה השם, בית, התורה, המצוות, זה מעשה השם יותר גבוה. עכשיו, כשאנחנו לומדים על הטבע, שהיא מעשה השם, איך זה שיש אנשי מדע, יודעים הרבה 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 על הטבע, והם לא מאוהבים בשם. כי אין להם עניין להתאהב בשם. מתלהבים מהטבע, זה טבע יפה, אבל הם לא חושבים זה מהשם. כלומר, אני צריך לקרוא על הטבע ממי שמסביר לי שזה מהשם. מי למשל? ברכה הראשונה של קריאת שמע. מי למשל? תהילים. מוחי נפשי את השם. עושה מלאך המרוחות. משרתה ושלוהת, נותן שלק הצמר, קצר וזה. אז בתהילים, הוא מתאר לי את העולם. תראה איזה עולם נפלא עשה ריבונו של עולם. אבל אם אני סתם הולך לאוניברסיטה, לומד מדע, זה לא חייב לקרב אותי לשם. אלא באמת, דברים יפים, דברים נפלאים. אז זה תלוי איך הוא מסתכל במדעים. זה מה שהסברתי קודם. אם הוא אומר, הנה, זה יפה מאוד, התופעה הזאת הפיזיקלית, אמרתי, למה יש אנשי מדע שמסתכלים בטבע והם לא אוהבים את השם? כי זה לא מעניין אותם לאהוב את השם. צריך להסתכל בטבע מתוך שאתה מעוניין, מתוך כך, לאהוב את השם. אבל אם לא, זה לא יזיז כלום. או תקרא, כבר חשבו על הבעיה. הבעיה היא לא בעיה חדשה, וגם לא כל אחד הוא מדען. כל אחד הוא מדען. אנחנו אנשים פשוטים. אז יש בתפילה, יש בתהילים. תהילים אומרים כל בוקר, תראה איך זה יפה זה, איך יפה זה. וכל. ואם אני לא מדען, אז מה? כדי לדעת, תראה, נותן שלק הצמר, אני לא צריך להיות מדען. יוצר אור, אני צריך להיות מדען? הנה, יש אור. איזה נפלא, איזה, תודה רבה על האור. עובר חושך, גם חושך אני רוצה להירדם. אני לא יכול להירדם כשיש אור. בשביל זה אני לא צריך להיות מדען. התורה לא ניתנה רק למדענים. גם אחרים הם בני אדם. יצור ועושה שלום. המאיר לארץ ולדרים, תראה את השמש, מי חם. חם מדי? לא, לא להגזים, לא חם מדי. אז אני לא חייב להיות מדען כדי לראות מה יש בטבע, אלא אני צריך להסתכל בטבע בעיניים כזאת, שהמטרה שלי זה לאהוב את השם.
אבל עשו את זה, את העבודה הזאת כבר בשבילי. זה בסידור. הרבה פסקאות בסידור. אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא ברא בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גלוי וידוע, לפני מפתח אחד מהם. אדם יש לו עצירות, זה צרה. אוי ובוי. ולפעמים זה לא עציר, לפעמים יש לו שם גידול, חוסם. אוי ובוי. הלכתי לשירותים, תודה רבה. על השירותים. אז זה לא אומר עכשיו, אתה יוצא משירותים, תודה רבה, ריבונו של עולם, על השירותים. צריך לפרסם נאטו. אבל באמת זה ככה. אבל אדם הולך לשירותים. טוב, שהלכתי, קבלי, בטן עכשיו. מרגיש טוב. אבל צריך להודות לשם. יצר את האדם בחוכמה, הוא ברא בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גלוי, ידוע לפני אחרי זמן. שמפתח אחד מהם, הוא ייסתם אחד מהם. גם ייפתח, נפתח, הכל נשפח בבטן, זה זיהום, יכול למות. אז זה שירותים. החכמים עשו לנו את העבודה. בבוקר אני קם, ברוך אתה השם פוקר עברים. יו, מלביש ערומים, יי, מתיר אסורים, זוקף גפופים, תודה רבה. עוזר ישראל בגבורה, מתר ישראל בתפארה, אני נותן עייף כוח. אני עדיין עייף, אבל פחות מאתמול. המכין מצד גבר, בלי כיסא גלגלים. סידרו לי כל זה. חלק זה דבר אישי, שעשה לי כל סורקי, וחלק זה כללי. נותן לסרף מבינה, נבחין ביום ולילה. תודה רבה. רבי אברהם בן עזרא היה באנגליה, היה מסכן, היה חולה ובלי כסף. כמובן התלמידים אהבו אותו, היו מוכנים לתת לו כל הכסף שבעולם, הוא לא רצה לקבל כסף. אז הם תכננו לרמות אותו, ידעו שהולך מן הבית לבית הכנסת, שמו על הכביש מטבעות זהב, למדו היטב את ההלכות שהוא לא חייב להחזיר, והתחבאו מאחורי סיעה. רואים, הוא יוצא מן הבית, מועד, נתקע, נתקע באבן, כאילו שיקור, עובר על יד הזהב, לא מרים, או יגיע לבית הכנסת. טוב, ניסינו, לא הצלחנו. אומר, הרב, שמנו זהב, הרב לא ראה. לא. אני הולך עם עיניים סגורות כל הדרך. לכן הרב נתקע. כן. למה הרב הולך עם עיניים סגורות? קשה לי פה. אני גם חולה, גם בלי כסף, גם בלי משפחה. חשבתי, נגיד שהייתי עיוור, אומרים לי, תראה, באנגליה יש רופא, יכול לרפא אותך, אבל זה יעלה לך המון כסף, לא תישאר בלי גרוש. מוכן. וגם לא תהיה עם המשפחה הרבה זמן. מוכן. וגם תופעות לוואי של הטיפול זה יכולה, מוכן. אז הלכתי ככה, נכנסתי לבית הכנסת, פתחתי עיניים ואמרתי, ברוך אתה השם, פוקח עברים. אל תעשו את זה בדרך מפה למכינה, כי יש בעיות אחרות בדרך. פוקח עברים, איזה מתנה. הדבר הזה. אז לכן, הלימוד הזה, הוא נמצא בחומש. חומש כיתה א', הוא נמצא בסידור, הוא נמצא בתהילים. אז אדם לומד את הדברים האלה, אז הוא אומר, תודה רבה. מה אני יכול לתת לך? מה תיתן לו? כמו הרועה הזה, אמר ריבונו של עולם. אני מוכן לתת לך הכל, אבל אין לי כסף. אני רואה, לא צון שלי, רואה צון של אחרים. תמורת גרושי, תמונת קצת אוכל. אני רואה את הצון שלהם בכסף. את הצון שלך אני מוכן לראות בלי כסף.
נו, מה אתם רוצים שיגיד? אז הקדוש ברוך הוא לא צון, אתה לא צריך לראות את הצון. אז אני יכול לעשות לך איזה טובה, כן? בכל לבבך להתגבר על היצר הרע ולך ליצר הטוב, ובכל לבבך וברוך נפשך וברוך לימודיך. זה אהבה. אדם מקיים הרבה בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל לימודיך. אז הוא מתחיל להתקרב לאהבה רומנטית. אבל מי שחושב שיכול לדלג לאהבה רומנטית, הוא הוזה. הוא הוזה. אז מה הוא חושב זה אהבה רומנטית? לקח קלטת של שירים. משיח, משיח, משיח. איי, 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 איי. מה זה קשור אהבת השם? זה אהבת המנגינה. אין שום בעיה לאהוב מנגינה. מה זה קשור אהבת השם? אפשר גם לשיר. פרופלו, פרופלו, פרופלו. איי, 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 איי. מה זה קשור לאהבת השם? אז זה המצאה נוצרית. אהבת השם בכל לבבך, בכל נפשך, בכל לימודיך. הוא לא רוצה בכל לבבך. ולא בכל נפשך, בכל לימודיך. הוא לא רוצה. אבל הוא רוצה מיד לדלג אל החוויה. אז איך הוא עושה את זה? כנסייה יפה. זה לקח לפעמים 100 שנה לבנות. גם זאת שנשרפה, קתדרלה נוטרדם, כזה יפה, פעם לא ראיתי, אבל יפה, יפה, והכל מרבוש יפה, עם פה כזה זהב, ויש מקהלה, אבי מריה, ויש עוגב, פה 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 פה, איזה חוויה. אחר כך נותנים לך לשתות קצת יין, אתה שותה את האל. נותנים לך את הביסקוויט קטן, אוכל את האל. וזה שטויות כל הדברים האלה. הנוצרים רוצים להגיע לאהבה רומנטית בלי בכל אופך, בכל נפשך, בכל מודיך. אז איך הם עושים את זה? על ידי חוויה אומנותית. אנחנו לא נגד חוויה אומנותית, אבל מה זה קשור לאהבת השם? זה אהבת האומנות. בבקשה? אם זה אומנות כשרה, תאהב. אחד אומר, סיפרתי לכם, מוזיקת נשמה של דביקות בשם. זה לא דביקות בשם, זה דביקות במוזיקה. הבאתי קלטת, שמתי. נכון, זה דביקות נשמה. עכשיו תראה מי מנגן. רוסים, גויים. אבל חשבתי זה מנגינות חסידיות. כי המנגינות החסידיות נלקחו הרבה ממנגינות של קוזאקים. אז עבדתי עליו. אמר לה, אתה מסייע. כי זה בלי מילים, תעשי מילים. קלטת. אדון עולם אשר מלך ותאר כל יציר נברא לעת נוסף. צוקול, הזיים, מלך, שמו נקרא, האחרי, נשמה. עכשיו, תסתכל ביוטיוב, מי זה? מקהלת הצבא האדום. כשהם ביקחו בארץ, הם שרו את זה. זה אהבת השם, זה דבקות בשם, הצבא האדום. מה אתה אומר, הרבה שטויות? מה? דוד המלך גם עשה שירים לבוא. אבל דוד המלך. זה לא שהוא התלהב מהשירים, אלא היה כל כך מאוהב בשם, מסר נפשו לשם כל חייו, שזה בקע בשירים. אבל זה לא מטריל בזה, אמרתי. אבל דוד המלך קיים בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודיך, במסירות נפש עצומה. אז הוא הגיע. לאהבה רומנטית. אני לא נגד אהבה רומנטית. אבל מי שהוא נוצרי, הוא רוצה לדלג על האהבה הפשוטה ולהגיע לאהבה רומנטית, זה בלוף. זה מה שאתה אומר. אבל דוד זה לא בלוף. דוד הוא לא התחיל בזה. אבל איך המנגינה של דוד, שיר הרוח רעה של שאול, גם
כי שאול היה אדם קדוש, והיו לו נפילות ומשברים, ודוד המלך היה לו רוח הקודש, והיה שר לו דברים עם קדושה, עם טהרה, וזה מרומם את שאול. לא, לא רק הניגון עצמו. וגם אם זה ניגון, זה לא הצבא האדום, זה דוד המלך. לא, לא בניגון, בדוד המלך. דוד המלך. בניגון שלו בלי מילים. בגלל שזה דוד המלך. לא בגלל שזה אדם אחר. ואיך אצל אלישע, ויקחו לי נגן, רק אם נגן המנגן. כי זה אלישע הנביא. אבל לא משנה. כל זה מדרגה ב' אחרי מדרגה א'. אנחנו לא סיימנו מדרגה א', כבר רוצים לדעת אחרי מדרגה ב'. אז אני רק הסברתי שהנוצרים שקרנים ורמאים. בסדר, ידענו מזמן. זה כל מה שהסברתי. מי שעושה הרבה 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 מדרגה א', לאט לאט מגיע למדרגה ב'. אין מקום לחבר, לקשר, לחזק את הקשר של יהודים, לקדוש ברוך הוא, דרך הרגש, דרך המוזיקה הזאת, לפני. זה בלוף. אבל זה בשבילם. זה בלוף. זה בלוף. זה בלוף. זה בלוף. אני לא נגד בלוף. לפעמים צריך בלוף. אבל זה בלוף. זה לא מוביל לשום מקום אמיתי? יכול להיות, אבל זה בלוף. אם אתה פותח חשבון בבנק שלנו, אתה מקבל 5 שקלים חינם. יאללה! אבל זה בלוף. אבל יכול להיות שזה יביא בן אדם. אז ילד קטן, אם תלמד תורה, ניתן לך סוכריה. תביא. אז בשביל לא לומד תורה, בשביל הסוכריה, זה בלוף. אבל זה ילד קטן. אז אני בא לקראתו. אבל ודאי זה בלוף. אחר כך אני, הוא כבר לא אוהב סוכריות. אקנה לך בגדים יפים. כן, תקנה לי בגדים יפים. זה בלוף. אחר כך אתן לך כסף, לא רוצה בגדים. זה בלוף. אחר כך יהיה לך כבוד בכיתה. זה בלוף. אז אני לא נגד בלוף. כי זה לא בלוף כדי לרמות אנשים. זה כדי לעזור. אבל זה בלוף. אתה מבין שזה בלוף? אבל מותר. כי אני לא עושה... יש ילד, אני אומר, איך אתה כותב יפה, איך אתה מצליח. זה בלוף. אבל זה, ככה זה מעודד אותו. אז הוא יתקדם. מותר. אני לא עושה את זה כדי לקחת לו את הכסף. כי זה לא אמיתי. לא, הוא עושה את זה בשביל הסוכריה. הוא לא עושה את זה בשביל התורה. אבל לא אכפת לי. לא הבנתי שזה מה שאתה שואל. כן, אבל זה לא אותו דבר שילד עושה משהו... בסדר, אז זה לא בלוף. זה נוצרי, בסדר. במקום המילה בלוף, נגיד נוצרי. בסדר? זה נוצרי. אבל אני לא נגד. זה כדי למשוך בן אדם. לא נגיד בלוף. זה טריק. טריק. כן, אבל זה לא עצם הדבר. זה לא אהבת השם. זה אהבת העוגה. זה לא אהבת השם. במה זה נבחן אם זה אהבת השם? בכל אהבך, ובכל נפשך, ובכל מודיך. אם לא, זה לא אהבת השם. אז אני רוצה שאנשים יבואו לשיעור. אז אני אומר דברים מצחיקים וזה. הם לא באים בשביל השיעור. הם באים בשביל הדברים המצחיקים. אבל אני מצליח להשחיל דברים. בסדר, בתחבולות תעשה מלחמה. זה תחבולות, טריקים, בלופים. אבל זה לא אהבת השם. הוא בא לשיעור כי זה מצחיק. ותוך כדי זה אני תופס אותו. אבל לא על זה אנחנו מדברים. מדברים
מה באמת אהבת השם? מה זה אהבת אשתך? אני אוהב אותה, כשאני רואה אותה, אני עושה... אתה יכול לעזור לי? לא, אין לי זמן. אז הוא לא אוהב אותה. זה בלוף. הבלוף הזה קיים. ולכן אנשים מתגרשים. כי הם מתחתנים בלוף. כמה מתגרשים? לא הרבה, רק שליש. יש לסוף לאהבה? מה? יש לסוף? ודאי שלא. יותר, יותר גבוה, יותר, יותר גבוה. אז כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בלב כל נפשך ובלב כל מאודך, איך? והיו הדברים האלה לבבך. ושנתם לבניך ודיברת בהם, צריך ללמוד. אומר הרמב״ם, ככל שאתה לומד, יותר אתה אוהב. אז הוא אמר הרב, אפשר גם להסתכל על הדברים שיש בעולם. כן, אבל צריך לעזור לי להסתכל. מי עוזר להסתכל? התפילות והתורה. עוזר לי להסתכל, כן. נזכר שרבי יהושע בן שאל את סוגיה, הוא אומר את האפשר לעולם הבא. כן. הוא אומר את השני אנשים שמצחיקים אנשים. נכון. איך מלהצחיק אנשים כבר זוכים לעולם הבא, אם זה רק איזה אמצעי, דרך? יש אנשים עם ברוגז. אז אפשר לומר, תשמע, תהיה בחור טוב וזה. קצת הומור. עושה שלום בין אדם לחברו. עושה שלום אדם לחברו על ידי בדיחות. יפה מאוד. או יש אדם הוא בדיכאון. דיכאון, מספר לו בדיחות. זה דבר עצמי? או שזה גם, כמו שהרב אמר, בשיעור? לא. יש לו עולם הבא לא בגלל הבדיחות, אלא יש לו עולם הבא. רק שנייה. כן? אתה מגיע לכותל בחוץ. טוב, אני אסיים עכשיו את השיעור. ואני אצא לדרך. לא, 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 איחרו בשיעור. טוב, אוקיי, שלום. יש לי עולם הבא לא בגלל הבדיחות. יש לי עולם הבא בגלל שעשיתי שלום. עשיתי מצווה גדולה, שלום. או אדם הוא שבור, בזכותי הוא לא שבור. אז יש לי עולם הבא. איך אני עושה אותו שבור או לא שבור? יש הרבה דרכים. אבל למה לא בשיעור? אבל מה זה קשור לאהבת השם? אבל אם אדם בשיעור מגיע, שומע הרב, שמרים את המצב רוח קצת וזה, למה זה לא אותו דבר? כלומר, שהוא מעודד אותו. יכול להיות, אבל זה לא אהבת השם. השאלה היא, מה זה אהבת השם? אם יש בן אדם, מצב רוח לא טוב, אני עושה לו שיעור מצחיק, עכשיו מצב רוח טוב, יש לי שכר, כי עשיתי חסד לבן אדם. מצווה גדולה לעשות. חסד הבן אדם, אבל מה זה קשור לאהבת השם? זה אהבת הבן אדם. אז זה מספר לו בדיחות. יפה מאוד. או דברים מעניינים. או וכולו. אז עשיתי לו חסד. חסד זה גם מצווה גדולה. לא אמרתי שזה, אבל זה לא הנושא. אז עושים חסד בדרכים שונות. אחד, אני נותן לו כסף. אין לו כסף. לקנות משהו, אז עשיתי לו חסד. מצווה גדולה לעשות חסד. איך כתוב? בתלמוד תורה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה וקרים בעולם הזה. גמילות חסדים. אז יש גמילות חסדים על ידי כסף. יש גמילות חסדים על ידי חיוך. בארצות הברית יש אגודה, שכחתי את השם, חיוך. ראיתי את הסרט. אחד הולך ברחוב, רואה בן אדם, מחייך. הבן אדם, לא יודע. אז רואים, הוא מקרין, פוגש מישהו אחר, מחייך. המישהו אחר עובר, רואה אדם עני, נותן לו כסף. אני מחייך. מה? כן, הוא מחייך, ואני לא זוכר כבר, ובסוף הוא רואה חתול, נותן לו חלק מהסנדוויץ' שלו, החתול עוקב אחריו, נכנס הביתה, החתול עומד על יד הדלת, סיפור אמיתי,
באמצע הלילה, מיהו, מיהו, שטוק, מיהו, פותח את הדלת, יש שריפה בחדר המדרגות, החתול הציל אותו ממוות, בגלל כל השרשרת של החיוכים, אז גם לחייך, זה חסד, אנשים בפרצופים ארוכים. מי, למי, על מי אמרו, הוא היה אומר שלום לכל אדם ברחוב? מי? לא, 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 מי שנפטר עכשיו, אולי הרב ישליצקי, חושב הרב ישליצקי, אמר לבנים, תגידו שלום לכל אדם ברחוב. מה? היו שלום. מי? היו שלום. אבל שהיה הבן של הרב שרקי, שעשו את זה, היו שלום, קראו לו שלום לחיים. יכול להיות. תגידו שלום לכל אחד. תגידו שלום לכל אחד. אז גם זה חסד, אבל זה לא קשור לאהבת השם. זה אהבת הבריאות. זה נושא אחר, אי אפשר כל הנושאים. בזמן אחד אני אחר. נצטרך להגיע לניחום מבינים. רק אמרתי שמי שמתלהב מ, לא יודע, מבית כנסת יפה, זה לא אהבת השם. זה אהבת, בית כנסת יפה. יפה מאוד, למה לא אני לא נגד. המשירי שבת. זה עבודת השם. אבל זה... כן, זה כתוב בשולחן ארוך, זמירות שבת. אף על פי שאפשר לפרש שזה לא בארוחה, אלא בתפילה, זה יותר. אז אדם שר לשם. ומה נשאר באמצע שבת שלו? אפשר גם, אבל אפשר לשיר לקדוש ברוך הוא, אבל לא לרמות את עצמו. ואז אמרו לך, I sing for you, ואז אמרו לך, שירים וחכשים. ואז אמרו לך, I sing for you. השאלה אם I sing for you או I sing for me. נכון, do you understand? כן. הרב, עכשיו ששרים בהילולה? שוב, הכל חוזר עליי זה. I sing for you או I sing for me. מכירים את השיר, את המנגינה?